סמרטוט, דיד. נשארתי. הנה, בוא נשים את זה, קבל לנגב. אני מצלם פה וידאו עכשיו. שאנשים אולי ינסו להבין מה הלך פה. זה פשוט מדהים. אתה זוכר עוד שאלת אותי, נראה לך שירד גם היום? וואי, די, אתה מושך להתפרר, לא תציפה אותו. מה וואי, איזה גודל! זה כמו פופקורן קופץ פה. אתה מנחש מתי הדבר הזה? בטח!